דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. מהו התכלס ברפואה האולטימטיבית שאתה חוקר, מתמחה ומביא למאות המטופלים שלך? הדבר הכי חשוב זה להבין שאתה יושב מול הרופא שלך, ואם הוא לא רופא אולטימטיבי ויש לו רק כלי אחד בארגז כלים שלו, תהיה לך בעיה. כמו צייר שיצבע את הציור במכל אחד? רק במכל, רק בצבע אחד. את כל הסרטוטים שלו, את כל התמונות שלו בצבע אחד, אבל יכול להיות שיהיו הרבה הרבה קליינטים אחרים שירצו את זה בהרבה יותר צבעים. זה חלק מהפעמים שאתה תיכנס לרופא, יהיו לו את הכלים הנכונים, אבל זה כלי אחד. אתה רוצה שלרופא שלך, אם הוא רופא אולטימטיבי, שיהיו לו את הכלים מהצד הפסיכולוגי, מהצד הביוכימי, מהצד הכירופרקטי, עמוד שדרתי, מהצד הנורולוגי, מהצד הקוונטי, שזה הצד האנרגטי, מהצד הקונבנציונלי. אתה רוצה שהרופא שלך יהיה עגול במושג, שיהיו לו המון כלים בארגז, ושהוא ידע לכוון אותך עם הכלים האלה לפי הצורך שלך, לא רק לפי הכלי שיש לו. זאת אומרת שאם רק היית נכנס לרופא שיש לו רק פטיש ביד, כל מי שיכנס אליו יהיה רק מסמר. אבל אם יש לך ארגז כלים משמעותיים בתחום הבריאות הנפשית והפיזיולוגית, ואז אתה יכול להעניק לאותו בן אדם תשובה אמיתית לבעיה שלו. אגב, אם זה לא מספיק בארגז כלים שלך, תתפתח עוד. לגמרי. ואנשים שבאים ורוצים לקבל מזור לכאבים שלהם, לבוא להתייעץ יחד איתך, להקליק, להשאיר פרטים, ולבוא למרכז דרימר לרפואה. המון המון תודה לך. בהחלט, בשמחה.